ואייל יבלונקו, פעיל מאבק סוציאליסטי ומתמודד לאגודה בסמינר הקיבוצים. אז קודם כל, אלי ובנצ'י תיארו, כאילו, תיארו טוב את המאבקים של יוצאי אתיופיה ואת המאבק נגד העסקה הקבלנית באוניברסיטת תל אביב, ואני לא אחזור על הדברים שלהם. אני כן רוצה לציין עוד כמה מאבקים שהיו בתקופה האחרונה. ראינו את המאבק נגד שוד הגז שהוציא אלפים לרחוב בתקופה של הסלמה בסכסוך, בתקופה שמקשה על התפתחות של מאבקים, והמאבק הזה, למרות שהוא, למרות המגבלות שלו ולמרות שהוא לא הצליח למשוך שכבות מאוד רחבות, הוא כן הצליח להשיג הישג מסוים ולדחות לדחות את מתווה הגז בבגץ. בשטחים הפלסטינים אנחנו ראינו בתקופה האחרונה שני מאבקים גדולים של מאבקים חברתיים מעמדיים. ראינו קודם כל את המאבק של המורים הפלסטינים בגדה, של עשרות אלפי מורים פלסטינים ששבתו על תנאי העסקה שלהם. הם היו צריכים גם בעצם לשבות בניגוד לעמדת האיגוד שלהם, שהוא נשלט על ידי עסקנים של פתח, והם הצליחו להשיג הישגים מסוימים, בחירות מחודשות באיגוד והעלאה מסוימת של השכר. ראינו ממש לא מזמן את המאבק נגד החוק של הביטוח הסוציאלי החדש שהרשות הפלסטינית מנסה להעביר, שבעצם מעביר כספי עובדים לכל מיני קרנות פנסיה, אבל בלי תמורה משמעותית, וחוק שגם לפי מספר ארגוני עובדים וארגונים חברתיים שמתנגדים לו הולך להפלות נכים, קשישים, עקרות בית ועובדים בעסקים קטנים, כי בעצם להם לא הולכות להיפתח הקרנות האלה. וראינו הפגנות של אלפים נגד החוק הזה ברמאללה, וזה למרות הדיכוי הכבד שהיומיומי מצד צה"ל בתקופה הזאת עם ההסלמה הנוכחית, ודיכוי מצד הרשות הפלסטינית. והמאבקים האלה, שני המאבקים האלה, עוזרים גם להצביע על זה שבעצם השאיפות, גם של יהודים וגם של פלסטינים, של הציבור הרחב, השאיפות שלנו הן זהות. יש לנו אינטרס משותף לצדק חברתי. והרבה אנשים שהסתכלו על המאבקים האלה, והם בעצמם יכולים להיות מצביעי ליכוד או ימנים, התגובה האוטומטית והטבעית שלהם היא סולידריות. כי זה באמת מאבקים שמראים מה השאיפות של האנשים שחיים שם, וזה שהם נלחמים כמונו כאילו על צדק חברתי ונגד הניצול שלהם. אנחנו רואים בתקופה הזאת אז הרבה מאבקים שונים של קבוצות שונות, על רקע דיכויים שונים. כמו שהדוברים לפניי כבר הציגו, אז כמו שהיה אפשר להבין מהדברים, גם מה שעומר הציג וגם מה שמנצ'י אמרה, יש למאבקים האלה מכנה משותף די רחב. כל המאבק יש לו את הבעיות הספציפיות שלו, אבל הבעיות הן לא רק נקודתיות, זה בעיות מערכתיות, בעיות בשיטה הקפיטליסטית, שמנסה למקסם רווח על חשבון, על חשבון העובדים. המאבק להעסקה קבלנית באוניברסיטת תל אביב הוא לא בודד, כאילו חלק ממאבק, הוא צריך להיות חלק ממאבק ארצי נגד העסקה קבלנית. זה לא בעיה שהיא רק של אוניברסיטת תל אביב. והמאבק נגד העסקה קבלנית באופן כללי זה חלק מהמאבק נגד ניצול עובדים, נגד תנאי העסקה העלובים של העובדים. וגם המאבק של יוצאי אתיופיה, כמו שבנצ'י כבר אמרה, הוא גם לא, קודם כל אפילו ישירות על אלימות משטרתית, זאת לא קבוצה היחידה שסובלת מאלימות משטרתית, ובאמת יש פוטנציאל לחיבור עם המאבק ברעת נגד אלימות משטרתית, וחוץ מזה זה גם
אלימות משטרתית היא סימפטום באמת, גם כמו שבנצ'י אמרה, של, של אפליה מערכתית גזענית של נגד יוצאי אתיופיה, נגד פלסטינים. ואנחנו יכולים לראות שבעצם למאבקים האלה, יש, שכל מי שיוצא למאבקים האלה יש לו אינטרס משותף להילחם נגד השיטה הזאת, נגד השיטה הקפיטליסטית. וארגוני הסטודנטים וארגוני העובדים, יכול להיות להם וצריך להיות להם תפקיד משמעותי לחשוף את, את הקשר הזה בין המאבקים, לחשוף את האינטרס המשותף, והם יכולים לעשות את זה על ידי זה שהם יתמכו במאבקים האלה באופן אקטיבי גם. אם לצורך העניין במאבק של המורים הפלסטינים בגדה, ארגוני המורים בישראל היו תומכים בו, תחשבו מה זה יכל לעשות. זה יכל לשבור, זה יכל לפחות להתחיל לשבור את ההפרד ומשול בין יהודים לערבים, זה היה יכול להראות את האינטרס המשותף הכי ברור שיש בין המורים הישראלים למורים הפלסטינים, וזה היה נותן מכה רצינית לממשלה, במיוחד בתקופה הזאת עם ההסלמה הנוכחית. לצורך העניין, אם ארגוני סטודנטים וארגוני עובדים יתמכו במחאת יוצאי אתיופיה, זה ייתן לה, זה ייתן לה כוח עצום, וזה גם יכול לעזור לחבר את זה לדרישות רחבות יותר, למאבק רחב יותר נגד המדיניות הגזענית והמפלה. אני אתן דוגמאות לדברים בכיוון הזה שכן קרו באגודה פה בסמינר. קודם כל על המאבק נגד העסקה קבלנית, אז גם עובדי הניקיון פה היו, עבדו בהעסקה קבלנית, ואחד הדברים שהיה הכי משמעותי בניצחון של המאבק שלהם, במעבר להעסקה ישירה, היה שאגודת הסטודנטים בסמינר תמכה במאבק והשביתה גם את הלימודים, אם אני לא טועה, לשעתיים בתמיכה במאבק, ועברו להעסקה ישירה. זה היה בזמן שפעילה מהתנועה שלנו ממאבק סוציאליסטי, סיוון הייתה באגודה והיא קידמה את, קידמה את זה. האגודה פה גם תמכה במאבק נגד שוד הגז, במאבק של יוצאי אתיופיה, במאבק, זו האגודה היחידה שתמכה במאבק של מבקשי המקלט בדרום תל אביב, וזה גם, ומיד אחר כך כוח לעובדים גם תמך במאבק הזה, כנראה שבעקבות התמיכה של האגודה פה, וצריך לדאוג שזה ימשיך לקרות ולחזק את המגמה הזאת, כאילו שגם יתמכו באופן אקטיבי במאבקים. לצורך העניין, האגודה פה יכולה להביא אוטובוסים גם להפגנות של יוצאי אתיופיה כשיש. וזאת גם הסיבה שאני רץ לאגודה, שאני מתמולד לאגודה, כדי לדאוג שהדברים האלה ימשיכו לקרות ולחזק את זה. אבל אם אנחנו מדברים על, אם אנחנו מדברים על שיטה שהיא רקובה מהשורש, וכמו שאמרנו, המאבקים האלה הם חלק, הם כולם, כאילו הם כולם נתקלים בבעיה מערכתית של השיטה הקפיטליסטית, אז זה לא מספיק שארגוני עובדים וארגוני סטודנטים יתמכו במאבקים האלה, אנחנו צריכים ייצוג פוליטי למאבקים האלה. כמו שכבר אמרו פה, השאיפות של האנשים שיוצאים למאבקים האלה, ולא רק שלהם, לפי הסקר שעומר הראה, השאיפות של רוב האנשים פה הן שונות לגמרי ממה שהממשלה מקדמת, אבל עדיין ההצבעה על ההצבעה לא כל כך משתנה גם בסקר הזה, וזה בעיקר בגלל שאין אלטרנטיבה, אין מפלגה שבאמת מייצגת את הדרישות להעלים את משאבי הטבע, להעלות את המיסוי על ההון, לחסל לגמרי את ההעסקה הקבלנית, לחסל את הגזענות נגד יוצאי אתיופיה, נגד פלסטינים, להפסיק את האלימות המשטרתית. אין מפלגה שמקדמת את כל הדברים האלה. ואנחנו כן ראינו דוגמאות בעולם בתקופה האחרונה גם באירופה, עם מפלגות חדשות כמו פודמוס בספרד, כמו סיריזה ביוון, שכבר הספיקה גם לעלות לשלטון וגם הספיקה לעבור לצד השני וליישם מדיניות של צנע, אבל גם כמו קמפיין של קורבין באנגליה והקמפיין של סנדרס עכשיו בארצות הברית, אנחנו רואים דוגמאות לאיך כן אפשר לבנות תנועות חדשות, מפלגות חדשות,
של 99% של ציבור העובדים, שמייצגות את ציבור העובדים, שמקדמות דרישות של ציבור העובדים, ואיך המפלגות האלה זוכות לתמיכה גם בארצות הברית, שהיא המדינה הכי קפיטליסטית בעולם, שעד לפני כמה שנים המילה סוציאליזם אי אפשר היה להגיד אותה שם. שם מישהו שמציג את עצמו בתור סוציאליסט דמוקרט זוכה לתמיכה המונית. ואני חושב שגם פה אנחנו צריכים מפלגה כזאת, ואפשר לקדם בנייה של מפלגה חדשה של מעמד העובדים, גם אם אי אפשר בתקופה הקרובה, בכמה חודשים הקרובים, להקים מפלגה כזאת מאפס, כן? יש גורמים במאבקים שונים, במאבק של יוצאי אתיופיה, במאבק נגד העסקה קבלנית, במאבק נגד שוד הגז, חיבורים בין גורמים כאלה, ובין תנועות פוליטיות ותנועות חברתיות שמוכנות לקחת חלק בחזית משותפת, שתהיה בעצם בסיס להקמת מפלגה רחבה של מעמד של האנשים העובדים. אז חזית כזאת כאילו תוכל גם באמת לתת ייצוג פוליטי וקול פוליטי למאבקים שזה כל כך חסר להם. לגבי המאבק של נגד העסקה הקבלנית באוניברסיטת תל אביב, אז אלי דיבר על זה שהאגודה בסמינר גם יכולה לתרום מהניסיון שלה למאבק וכאילו לדבר גם עם האגודה באוניברסיטת תל אביב. קודם כל אני מסכים כאילו, ואני חושב שזה באמת צעד שהאגודה בסמינר צריכה לעשות, אבל גם ממה שזה היה נשמע, ממה שאמרת על התירוץ שלהם, למה לא להשפיט את הלימודים שם, זה לא נשמע שהם צריכים רק שיגידו להם איך לעשות את זה ואיך זה, זה היה נשמע כאילו הם מתחמקים מאחריות וזרוקים את האחריות על האיגודים של המרצים. הם יכולים להשביט את הלימודים, כאילו. אם אגודת הסטודנטים תכריז על שביטה ותצא לחלק, תעשה פעילויות הסברה כדי להסביר לסטודנטים על מה השביטה, היא יכולה לדאוג שלא יהיו לימודים. ביום שהיא משביטה את הלימודים, בכמה שעות שהיא תשביט את הלימודים, היא יכולה לעשות את זה. ולגבי מה שבנצ'י אמרה על התמיכה במאבקים, שהיא לא צריכה להיות מתוך, היא לא צריכה להיות רק מתוך תמיכה כללית, מתוך איזו הזדהות כללית, באמת יש פה אינטרס משותף אמיתי. לצורך העניין, על המאבק להעסקה קבלנית, אז כמו שנוף אמרה, יכול להיות מאוד שחלק ממי שיצא מפה מהלימודים יהיו עובדי קבלן, כאילו יהיו מורי קבלן. וזה האינטרס שלנו בתור מי שיכולים גם להתמודד עם הבעיה הזאת בעצמנו, לתמוך במאבקים נגד זה, נגד העסקה הקבלנית. באותו אופן, לאגודה פה יש תפקיד לשמור על להגן על הסטודנטים בסמינר, סטודנטיות אתיופיות שסובלות מאלימות משטרתית, שסובלות מגזענות ומאפליה, האגודה צריכה להגן עליהן. זאת הסיבה שהאגודה צריכה וגם תומכת במאבק של יוצאי אתיופיה, וצריכה גם להמשיך לעשות את זה. ואותו דבר לגבי כל מאבק שגם סטודנטים נפגעים ממנו, וגם ארגוני עובדים לצורך העניין, כשאנחנו אומרים שארגוני עובדים צריכים לתמוך במאבק יוצאי אתיופיה, במאבק נגד שוד הגז, זה כי המאבק על שוד הגז זה מאבק על חלוקת המשאבים בחברה, זה משאבים שהולכים לטייקונים ושהם יכלו ללכת לציבור העובדים והיה אפשר לפתור איתם בעיות שעובדים מתמודדים איתם, שתמיד אומרים לנו שאין כסף, אז יש כסף וארגוני העובדים צריכים גם להצביע על איפה הכסף הזה ומאיפה אפשר להביא את הכסף לפתור את הבעיות שהם מדברים עליהם. לגבי מה שתובל אמרה, היא התייחסה ככה במשפט האחרון לזה שאנחנו נלחמים נגד שיטה כאילו קפיטליסטית, שזה לא רק חיבורים מצוצים מהאצבע, אלא זה באמת יש פה שיטה אחת כאילו של דיכוי שהוא מתבטא לא רק בצורה כלכלית, אבל כן לאחרונה נחשפו מסמכי פנמה שמראים איפה נמצא הכסף, ש 11.5 מיליון מסמכים שמראים, אם אני לא טועה, 200 אלף חברות בעולם שפשוט גונבות את הכסף, שמחביאות מיסים. ואנחנו יודעים גם לפני המסמכים האלה שהחברות הגדולות ברוב המדינות בעולם בקושי משלמות מיסים. וזה לא סתם
כסף ש... אוקיי, הם מחביאים מיסים, ועכשיו יש להם מיליארדים בכיס. המיליארדים האלה יכלו ללכת לחינוך, לבריאות, לדיור, ליצירת משרות. היה אפשר לפתור עם המיליארדים האלה את הבעיות של העוני, של האבטלה, של העסקה בתנאים, בתנאים לא תנאים, כולל העסקה קבלנית. ובעצם זה גם מראה שכל המאבקים, כל המאבקים שדורשים דרישות קצת יותר רחבות וקצת יותר מרחיקות לכת, ואומרים, שאין כסף, כאילו תמיד אומרים למאבקים האלה שאין כסף, ובזה כאילו מנסים לסתום את הפה למאבק, אז זה מראה שכן יש כסף ואיפה הוא, וזה מראה איפה הוא נמצא. ובגלל זה גם ברור שהמאבקים האלה, כאילו זה עוד סיבה שמראה למה המאבקים האלה קשורים אחד לשני. לגבי מה שאייל דיבר עליו, על התארגנות פוליטית ועל ההזדמנויות שהיו ליצירת מפלגה חדשה של ציבור העובדים, אז במחאה החברתית, אנחנו לא אומרים את זה סתם באוויר, גם שהייתה הזדמנות כזאת, היה סקר שהראה שאם ההנהגה של המחאה החברתית הייתה מכריזה על הקמה של מפלגה עוד לפני שהיה מצב ולפני שיודעים מי בדיוק במפלגה הזאת, כבר היא קיבלה תמיכה של 20 מנדטים לפי הסקרים. וצריך לציין גם בהקשר של המגבלות שיש פה על הקמת מפלגה כזאת, השסע הלאומי ובמיוחד בתקופה הזאת עם ההסלמה, שהמחאה החברתית, לצורך העניין, היא תמכה במאבק של הפלסטינים בנגב נגד תוכנית פראוור. כאילו שזה מאבק נגד תוכנית לטרנספר ונישול כאילו של הפלסטינים בנגב. המחאה החברתית תמכה במאבק הזה. ועם מפלגה כאילו שהייתה קמה מהמחאה החברתית, גם הייתה מעלה דרישות נגד גזענות כלפי פלסטינים וגם נגד ה... כיבוש ולמען שלום, אני לא חושב שזה היה מפריע לה לזכות בתמיכה. יכול להיות שבשלב ראשון היו פחות תומכים בה, אבל כשהיא הייתה מציבה את עצמה בתור זאת שגם תומכת בשאיפות של האנשים העובדים, של הציבור הרחב בישראל, אם היא הייתה מראה שהשמאל זה זה שמקדם את המאבקים האלה, זה מי שתומך במאבקים האלה, אז זה גם היה יכול לעזור תוך כדי בניית כוח פוליטי, ליצור דיון הרבה יותר, ממקום הרבה יותר מתקדם גם על המאבק בכיבוש והמאבק למען שלום. וזה גם היה עוזר, כאילו, לשבור את, את הקלף הזה של הסכסוך שהממשלה משתמשת בו כדי להפריד בין, בין מאבקים ובין קבוצות של עובדים. תודה רבה לאייל.